ערב טוב לכולם. אנחנו לומדים היום בעזרת השם פרשת חיי שרה. פרשה זו, חיי שרה, יש כמה עניינים שהייתי רוצה לגעת בהם בשיעור הזה. אנחנו רואים פה את מות שרה וההתייחסות שלנו למוות, יש בה צדדים מרוחניים וצדדים גשמיים. פרשת חיי שרה, אנחנו רוצים לגעת בהתייחסות שלנו למוות, לראות מהי ההתייחסות הנכונה, מה זה מוות בכלל, ולראות אם ההתייחסות שלנו למוות היא ראויה. יש אנשים שמייחסים לחיים שלהם חשיבות שהיא לא נכונה, לעומת זאת למוות הם מייחסים חשיבות מאוד מאוד גבוהה, או לא למות. לפעמים מוות בזמן הנכון הוא הדבר הראוי ביותר. אני לא מדבר רק על מוות גשמי, אלא נראה מה זה מבחינה רוחנית מוות, ונראה שלמות צריך ללמוד. ואגב, כך נראה מה היה המוות של חיי שרה, ולמה הוא כל כך מקודש לעם היהודי, ולמה אברהם אבינו התעקש לקבור אותה דווקא במערת המכפלה. גם את הרעיון של מערת המכפלה נלמד מבחינה פנימית. אז הנושא הזה של מוות בזמן הנכון, או מוות בצורה נכונה, זה נושא שהייתי רוצה לדון בו בפרשה. כתוב על שרה, והיו חיי שרה 120 שנה ו-7 שנים, שני חיי שרה, שני זה שנים. ותמות שרה בקריית ארבע חברון בארץ כנען, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. וכן הלאה. אני מניח שכולם מכירים את הסיפור, הוא קונה חלקת קבר אברהם אבינו, קונה חלקת קבר מיוחדת לשרה. מה זה כל כך חשוב לקנות חלקת קבר? הרי הגוף הוא דבר נפסד, התולעים אוכלים את הבשר. מה זה בכלל תחיית המתים? בשביל מה צריך לקבור את המת ולא שורפים אותו וזורקים אותו לנהר? מה הרעיון בכלל שאנחנו כל כך מקדשים את המקום המת הזה? ולמה הצדיקים, אנחנו רואים שבחייהם, במותם נקראים חיים, ורשעים אפילו בחייהם נקראים מתים. אנחנו מבינים שחז"ל מכוונים אותנו להסתכל על המוות והחיים בצורות רוחניות, לא רק בצורות גשמיות. היסוד שייתן לנו להבין את החיים הנכונים או ההתייחסות שלנו לחיים. כשאנחנו רוצים לקבל הדרכה, וזה היסוד שאנחנו רוצים ללמוד היום, כיצד אנחנו ניגשים לקדוש ברוך הוא, או כל אדם לרבו, או למדריך שלו. אז יש בית דרכים לגשת. דרך אחת היא דרך של ספונסר. אני צריך לקבל ממך, אני מבקש ממך, אתה המדריך שלי, אני רוצה ממך תענוג, אני רוצה ממך הדרכה, תגיד לי מה צריך, מה לא צריך, אני רוצה שתיתן לי שמחה. כאשר אני רוצה שתיתן לי שמחה או תיתן לי הרגשה טובה, אז זה לבקש את הקדוש ברוך הוא או את הרב כספונסר. אתה צריך לתת לי זוגיות טובה, ילדים טובים, ברכות. מבקשים מהקדוש ברוך הוא כמעט כל דבר. לעומת זאת אפשר לבוא ממקום אחר. לבוא אל הרב כלשכת עבודה, או לבוא לקדוש ברוך כלשכת עבודה, ולבוא לומר, אני מחפש עבודה. שאל אותי איזה עבודה אתה רוצה. אני אגדיר את העבודה שאני רוצה. היות ואנחנו מבינים שהחיים שלנו כאן הם חיים של עבודה, אז אנחנו צריכים להבין שזאת הגישה הראויה שלנו. לכן כל אדם ישאל את עצמו, איך אני ניגש לרב שלי, למדריך שלי, לקדוש ברוך הוא? האם כספונסר או כלשכת עבודה? רוב בני אדם מעדיפים את האפשרות הראשונה, לפנות לקדוש ברוך הוא כספונסר. אתה הגדול, לך יש הכל, תן לי את מה שאני רוצה. הרי אתה אוהב אותי, לא? אם אתה אוהב אותי, תן לי.
אבל אנחנו חייבים להזכיר לעצמנו שבאנו למקום הזה פה כדי לעשות עבודה. בן אדם יודע מה צריך לעבוד. אם נפנים שהעבודה, שהתורה מדברת אודותינו, והנפשות הפועלות בסיפורי התורה, הן קיימות בתוכנו, אז נוכל להסתכל על התורה בצורה של הדרכה לעבודה. וגם את התורה שאנחנו שומעים מרבותינו, נוכל לשמוע כמקום עבודה. אבל אם נסתכל שזה מחוץ עלינו, בדרך כלל התפיסה שהדבר נמצא מחוץ עלי, הוא גורם לי להסתכל על המציאות שנותן לי הקדוש ברוך הוא, או שנותן לי הרב שלי, או שנותנת לי התורה, כמוצר מוגמר, שאותו אני רוצה לקבל את הענוג. אז כל הרעיון הזה דיברנו עליו קצת שבוע שעבר, ואני חוזר עליו שוב, בקצרה. כל מה שאני רואה מחוץ עלי, הוא לא מוצר מוגמר. מהו? חומר גלם. מהו המוצר המוגמר? מה שאני אעשה איתו. זאת אומרת, שהצורה שבה אני מתייחס למה שקורה בחוץ, היא עושה את המוצר. ואיתו אני יכול ליהנות או לא ליהנות. לכן אני תמיד מסתכל עליי כבאתי לעבוד. מה באתי לעשות? באתי להיות יצרן. אם באתי להיות יצרן, אז אני שואל את הרב שלי, איך אני מייצר? אני רוצה לייצר. אז הוא אומר לי, למשל, תעשה כך וכך, הוא אומר, לא, אבל זה אני לא יכול, אני פוחד, זה לא נעים לי, זה קשה לי, זה רע לי, זה לא מתאים לי. אתה באת לעבוד או לא באת לעבוד? אם באת לעבוד, או שאתה אומר, באתי לקבל תענוג, זה לא מתאים לי, זה לא... אבל זה תלוי, אם באת לעבוד, תדע לך. העבודה שאתה רוצה היא משהו פנימי. שם אתה צריך לייצר את המוצר. אז נזכור, ממש נזכור את זה ככלל בנפש. כל מה שאני רואה מחוץ עלי, כל מה שאני שומע, כל מה שאני חווה בחוץ, זה חומר גלם, והמוצר נובע מהעבודה שאני אעשה. עיקר העבודה שלנו זה ההתייחסות הפנימית שלי למה שקרה בחוץ. איך אני מעבד את המציאות. עיבוד המציאות צריך לייצר כלי בתוכי שהוא המוצר. אם יש לי כלי, יותר ממה שהעגל רוצה לנהוג, הפרה רוצה להעניק, אין בעיה בלקבל תענוג, שמחה או כל דבר אחר. אין בעיה. הבורא רוצה לתת לנו יותר ממה שאנחנו רוצים לקבל. לכן התפקיד שלנו לייצר מוצר. המוצר הוא פנימי. החיצוניות היא יותר מורגשת לאדם. ולכן הנפש של האדם נמשכת למה שהוא מרגיש יותר חזק. אבל זה טוב. אנחנו נמשכים לחיצוניות וזה טוב. רק מה? שאסור לנו לחשוב שהחיצוניות היא המוצר. אבל אם אני נמשך לחיצוניות, אז אני צריך להשתמש בה כמנוף. כמנוף שיכול להעצים את הפנימיות שלי. אבל אם אני מרגיש משהו בחוץ, אבל אני יודע שהחוץ הזה, הוא בא לאתגר לי נקודה פנימית, אז אני אעשה עבודה פנימית. אבל אם אני לא מכיר את זה שהתורה מדברת אודותיי, על הנקודות הפנימיות שלי, אז אני חושב שהיא מדברת על סיפור בחוץ. ואז הסיפור מעניין או לא מעניין. אם הסיפור לא מעניין, אז אני עוזב אותו. אם הוא מעניין, נתן לי שמחה, נתן לי התרגשות, אז אני רוצה להתרגש מהחיים, אז הוא טוב לי. אדם צריך לזכור שהוא פנימיות ולא חיצוניות. לכן אתה צריך לשאול את עצמך, היכן האדם מחפש את תוצאת עבודתו? קחו דוגמה כל אחד בראשו, כן? שאלה שלנו, היכן האדם מחפש את תוצאת עבודתו? כל אחד ייקח פעולה שעשה היום, פעולה אחת, שעולה לו בזיכרון. שאל את עצמו, מה רציתי להשיג? היום יצאת מהבית, למה יצאת מהבית? מה רצית כשיצאת מהבית? באת היום לשיעור, מה רצית כשבאת לשיעור?
אם התשובה שלך, שאני רציתי להשיג תוצאה חיצונית, טעית. אם התשובה שלך, רציתי להשתמש בדבר החיצוני שאני עושה כדי להשיג תוצאה פנימית, צדקת. באופן טבעי, אנחנו לא מכוונים לזה. אנחנו צריכים ללמוד ולהיות במודעות פנימית כזאת, שאנחנו מכוונים למקום הזה שאני רוצה תוצאה פנימית. איך? שאני יודע שהמצב לא קובע. שאני יודע שאני זה פנימיות, אני זה לא חיצוניות. באופן רגיל האדם כן. מה? זה דולק. מה עם דברים בין לבין? נניח כי רציתי שאני רוצה ש... עוד פעם נשאלת השאלה מההתחלה. מה עם דברים שהם בין לבין? נניח, קבעתי לעצמי באופן כללי להתפלל כל בוקר, ואני רוצה שהתפילה תהיה מה שמקשר אותי לבורא באיזושהי צורה קבועה. אז כשקמתי והתפללתי, לא, אני לא חושבת על זה כל רגע, על כל המסגרת הזאת שקבעתי לעצמי. אבל... כן עשיתי את זה לאיזושהי מטרה, ויש הרבה דברים כאלה, שעושים אותם מתוך איזושהי מסגרת. בואי נצמצם את השאלה, אולי נסכם אותה. אוקיי. אני רוצה לראות אם הבנתי נכון את השאלה שלך. את שואלת, יש לי מטרות פנימיות, אבל אני לא מודעת אליהן כשאני בא לעשות את הפעולה. האם זה בסדר, או שצריך להיות אחרת? זה לא מדויק, כי... אשמח שתדייקי אותי. אבל בקצרה. המטרות הן פנימיות, אני קובעת פעולה חיצונית, אני יודעת שזו... אפשר רק את השאלה, לא את כל... את זה שמעתי. רק תצמצמי לי את השאלה. שאני יודע על מה לענות. האם כשאני עושה פעולה חיצונית, שהמטרה שלה היא פנימית, אבל אני לא מרוכזת באותו רגע, וזה שהמטרה היא פנימית, אני עושה משהו? התשובה היא... שכן, את עושה משהו, אפילו אם המטרה הייתה כללית ואת לא מודעת אליה באותו רגע, אבל כן, חשבת עליה לפני כן וכיוונת אליה, את עושה משהו. אבל אם תהיה מודעת אליה, אז תאיצי את מה שאת עושה פי, נגיד, 300. נגיד, את יכולה להרוויח שקל בשעה, ואת יכולה להרוויח 300 שקל בשעה. מה את מעדיפה? כמובן ש-300 שקל בשעה. אז למה שלא תהיה מודעת? תגיד, אבל אני לא יכולה להיות כל הזמן מודעת. אוקיי. אז תקחי את אותם דברים שהם חשובים בחיים. למשל, כמו תפילה, זה דבר מאוד מאוד חשוב. זה אומר הרי הקדוש לפני תפילה, תגיד, לשם ייחוד קודש ברוך הוא ושכינתה, והתחילו אורחים, אורחים והתחילו, ביראה ואהבה, באתי לייחד את הקדוש ברוך הוא עם השכינה הקדושה. אז אני יודע מה באתי לעשות. אז אני צריך לכוון את עצמי, לפחות לפני הפעולות היותר חשובות בחיים. יצאתי מהבית, הלכתי לעבודה, לעצור שנייה אחת ליד המזוזה ולהגיד לעצמי מה אני רוצה להשיג ביציאה שלי מהבית היום. הלכתי רק להרוויח כסף. אז האדם, כן? אז האדם צריך לשקול בנפשו. לראות, יש לך דרך לבדוק את נכונות התשובה שלך לעצמך. איכן אתה מחפש את תוצאת עבודתך. כמה חיצוניות... כמה חיצוניות אתה מוכן לשלם כדי להיות בריא גופנית? אומרים לך, תשמע, מחר חותכים לך את היד. אבל יש לך אפשרות שלא יחתכו את היד. יש מנתח שעולה 200,000 דולר שלא יחתכו לך את היד. אתה מוכן לשלם? או לא? רוב בני אדם מוכנים להגיד, טוב, מה? שלם, בזה זה עכשיו 300,000 דולר, אז פחות יד, מה יכול להיות? יש הרבה אנשים שנולדים בלי ידיים. אבל אם יגידו לו, תשמע, אם אתה צריך לשלם עכשיו 1,000 שקל כדי לא לכעוס היום, או כדי להיות יותר ממוקד היום נפשית, או לא להיות
אדם שיפוטי. אתה מוכן לשלם על זה? לא, לא, אני כבר אעשה את זה לבד, אני כבר יודע איך לעשות את זה. והרי אתה נופל עוד פעם ועוד פעם, אומר, ומי אמר שזה יעזור לי? וכמה פעמים אנחנו עושים דברים חיצוניים, מוכנים לשלם עליהם, ואנחנו לא בטוחים שאנחנו נצליח בהם, אנחנו מוכנים לשלם עליהם. הרבה מאוד יגיע. ודברים מוכנים, משום מה אנחנו רוצים, ביטחון מלא שזה עובד. ואם לא, אני לא מוכן לעשות את זה. אלא אם כן, זה דברים שהתרגלתי אליהם, כי יצרתי את עצמי כאדם כזה. למשל, אנחנו אנשים דתיים, אז אנחנו מתפללים כל יום. אני לא בטוח שבני אדם בדקו מה עשה להם התפילה, ואולי אם היו שרים באותו זמן, היה עשה להם יותר טוב. או עושים משהו אחר. יש היום הרבה לומדים כל מיני תורות חיצוניות, אנחנו אומרים, מה שעובד אצלך זה מה שטוב. אם זה עובד אצלך, סימן שזה טוב. ככה, אחת המנטרות של NLP. אבל אם זה עובד לי עכשיו ולא יעבוד לי בעוד חודשיים, שנה, חצי, שנתיים, בעולם הבא לא יעבוד, ועכשיו זה עובד לי. ככה בודקים אם זה עובד לי או לא, לפי ההרגשה. אם זה לא אמיתי וזה עובד לי, קפצתי מהחלון, עבד לי, נהייתי ציפור. והתרסקתי. עבד לי שנה, שנתיים, ולא עבד לי אחרי 5 שנים. אני צריך לראות אם זה בונה אותי, אם יש לזה יסוד במבנה הנפשי של האדם. ואז אני יודע, וצריך לשלב את זה עם זה שזה עובד לי, אבל במבנה הנפשי של האדם. האדם מחפש הרגשה. והוא אומר, נדמה לו שההרגשה זה פנימיות, וזה נכון. הרגשה זה פנימיות, אבל יש הרגשה שהיא לא של, לא של צד האדם שבי, לצד של הבהמה שבי. וכשאני ניגש לצד הבהמה שבי, אז אני צריך, או זה מה שמופיע מולי. צד הבהמה שלי זה הצד שבו אני רוצה לקבל לעצמי. ואני צריך לחפש איך אני הופך את זה על ידי היצירה שלי, איך אני הופך את זה לצד האדם שלי. לאדם, לנשמה, יש דברים שהיא רוצה יותר. והגוף רוצה דברים אחרים, הגוף הוא יותר מייצג את צד הבהמה שלי. אני צריך לראות אם אני מכוון את עצמי לרצונות אמיתיים או לא. האמת מוגשת לפתחנו. אסור לנו לרדוף אחרי תענוגיות מיידיים, חיצוניים. אנחנו צריכים להתרכז ולבקש את האדם שבתוכנו, כי זה לא מגולה לעיניים החיצוניות. עיקר האדם שבתוכנו הוא יכולת הבחירה שלנו. הפחדנים זורקים את האחריות על מישהו אחר. אמרו לי, תעשה ככה, אז עשיתי ככה. גם אם אמרו לך לעשות ככה, תעצור ותשאל את עצמך, אתה בוחר את זה או לא? אם אתה בוחר את זה, האחריות היא שלך. אל תאשים אף אחד. אין, גם לא את הקדוש ברוך הוא, אין לך את מי להאשים. אבל הקדוש ברוך הוא נתן לי תורה, בחרת בה? תראו, מי שלא בחר בה, אמר לו, לא צריך. באו בני עשיו, באו בני ישמעאל, לא רצו, אמר להם, לא צריך, זה בסדר. רק מי שרוצה. באו בני ישראל, אמרו, אנחנו בוחרים, אחרי שבחרת, האחריות היא שלך. גוי לא שמר שבת, לא קרה כלום. לא קרה כלום, לא בחר בזה. אבל אם אתה אומר, טוב, מה לעשות, הקדוש ברוך הוא, אני, אתה אמרת, וטוב, עשיתי, ולא הצלחתי, אין מה להשאים את הקדוש ברוך הוא יותר. אין מה להשאים את החבר, אין מה להשאים את המדריך. המדריך אמר לך, תרים 100 קילו, ונשבר לך הגב. אתה אומר, למה אמרת לי, להרים 100 קילו? תבחר בזה או לא תבחר בזה. אתה בחרת את המדריך, כך אחריות אישית. אז מה, אין אחריות לאף אחד מחוץ לי? לא, אין יותר. אתה אחראי על הכל. האם אתה יכול לחיות ככה? אם תחיה מתוך בחירה, אתה תחיה ככה. אם אתה תחיה מתוך האשמה, או לא מתוך בחירה, אתה לא חי צד האדם שבך. לכן אדם צריך לקבל אחריות אישית. מישהו פגע בך, עשה לך תאונה, פגע לך באוטו. לא היית שם אפילו. החנית את האוטו במקום שמותר לך לחנות. החנית יפה, מרחק מהאוטו קדימה, מרחק מהאוטו אחורה, אתה חוזר לאוטו, אתה רואה מכה באוטו. מי אשם? אף אחד לא אשם. איך אני מתייחס לזה? איך אני מתייחס לזה?
כל אחד לדעתי צריך ביחס למטרות שלו. זאת אומרת, אם יש בן אדם שהוא כועס ועובד על להיות שלב, וזאת ההתייחסות שהוא רוצה לקנות, ולרוב הוא היה כועס בכזה מצב, אז הוא צריך לראות איך זה משרת את ההתייחסות שהוא רוצה לקנות. זאת אומרת, יופי, מצוין, זה הכלל שלנו. קרה לי משהו בחוץ, אני לא מאשים אף אחד. מה שקרה בחוץ, מה הוא? חומר גלם. מהו המוצר? נקודה נפשית שאני רוצה לפתח בתוכי. אומר יפה גל, אומר, תראה מה המטרות שלך. אתה רוצה לפתח שלווה, אתה רוצה לפתח אהבה לבני אדם, אתה רוצה לפתח אסרטיביות, רוצה לפתח אחריות אישית. מה אתה רוצה לפתח? תשתמש בזה, וזה בטוח קרה לך כדי שאתה תפתח מוצר נפשי. האם אני, זה אומר שאני לא אתבע את אותו אדם אם ראיתי שהוא פגע בי? אתה תתבע אותו, אבל לא כי אתה מאשים אותו. אלא למה תתבע אותו? כי אתה צריך לבטא ולבנות את האחריות האישית שלך לשמירה על הנכסים שלך. לא כי אתה מאשים אותו. אלא כי המוצר הוא מוצר פנימי. מה, עשיתי משפט למישהו, זה לא בגלל שאני רוצה את הכסף שהוא ייתן לי? אתה רוצה. זה לא שאתה לא רוצה. אנחנו לא רוצים להתעלם מהחיצוניות. אבל מה שאני רוצה מבחינה חיצונית, זה אמצעי כדי לבטא את הנקודה הפנימית שבי. ואם ביטאתי את הנקודה הפנימית שבי, או בניתי אותה, זה המוצר שלי. כי כסף יכול לבוא היום, יכול ללכת, הכסף הוא לא העניין. גם אם אני שואף אליו, אני צריך להבין שהוא רק אמצעי למשהו פנימי שאני רוצה לקנות. לא אמצעי שאיתו אני יכול לקנות עוד משהו חיצוני. לא זה. הוא אמצעי לסוג של עבודה כדי לבטא משהו פנימי שבי. תראו, הריכוז הזה בנפש הוא ריכוז מאוד חשוב. ולמה אני מדבר על זה פה? כדי להבין מה הם החיים. ככה אנחנו בונים חיים. כי אנחנו תכף רוצים לדבר על המוות ולראות מה זה מוות, איך מתים נכון. אז אם אני רוצה להבין איך מתים נכון, אז קודם כל אני מבין שככה נכון לחיות. ואז כשככה נכון לחיות, אז עכשיו יהיה לנו הרבה יותר קל לראות מה היו חיי שרה, ובמה הם היו כל כך מקודשים, ולמה דווקא את החיים שלה מזכירים. הרבה אנשים מתו ולא עשו מזה כזה עניין גדול, פרשה מיוחדת למוות שלו. אבל היה פה עניין מיוחד. כדי שנלמד איך למות, שנלמד איך לחיות. שאלה. אילן שואל, איך מוצאים את העצמי הפנימי להתגלות החיצונית בגשמי וברוחני? מעשה כולנו נבראים של עולם העשייה. לא יודע, זה הנחה לא נכונה. איך מורידים את כל השפע הטוב מלמעלה, למטה, להשפיע לכלל, הלכה למעשה? אז איך מוצאים את העצמי הפנימי להתגלות החיצונית בגשמי וברוחני? עושים עצירה, עצירה של ההרגל. ברגע שאתה עוצר את ההרגל, אז אתה יכול להתבונן פנימה. אחרי שהתבוננת פנימה, אתה צריך שיהיו לך ערכים מוכנים שאליהם אתה שואף בנקודה הפנימית. ואז אתה עושה את העבודה. אז אתה גם צריך ללמוד בשכל, על פי רבותינו, מה הנקודה, מה המטרה שלה אתה שואף. אתה צריך לחדור פנימה למקום הפנימי שלך, ולסדר, אחרי שחדרת פנימה ששם מקום העבודה, אתה מתחיל לייצר מוצרים על פי תוכנית עבודה. מהי תוכנית העבודה? שכל נפש של האדם בנויה משישה קצוות, שהם כנגד חסד גבורה תפארת נצח עוד יסוד, ואז אתה מתחיל לסדר את הנפש שלך בכל ערך פנימי שאתה רוצה, על פי המרחב הזה, שיש לו גם שלושה מקדימים. ככה בונים. ואת כל זה אנחנו לומדים. למשל היום אנחנו לומדים על עניין המוות, ולעניין החיים ומוות. על זה לומדים. אז עכשיו אנחנו אחרי השיעור הזה נגדיר את זה כערך, ולאחרי שנגדיר את זה כערך, אז נראה איך לחיות. בפעם הבאה שנפגוש מציאות, כמו שנדבר עליה פה בשיעור, אז נדע איך להתייחס לזה לאחר מכן. ואז כשנפגוש את זה, אז נדע שהנקודה החיצונית הזאת אתגרה אותנו. למשל, אחת הנקודות החשובות שלמדנו היום, היא שאנחנו אחראים להכל. באיזה תנאי? שבחרנו. שקל. בתנאי
שבחרנו בזה. אם בחרתי בזה, את מי אני אשים? אבל אם אני לא מאשים ולקחתי אחריות אישית, אז אני אעבוד עם זה. אני לא יכול להיות שיפוטי כלפי העולם. כל המציאות שמגיעה היא מציאות מאוד מאוד נדיבה אליי. ברגע שאדם מתחיל לפחוד מהמציאות, זה בגלל שהוא רוצה את התוצר בחוץ. ברגע שהוא מבין שהמציאות מזמנת לו עבודה, ובלעדיה לא תהיה לו עבודה, אז הוא צריך לחיות בלי שיפוטיות שמה שקורה בחוץ הוא לא בסדר. האנשים האלה כל הזמן מאשימים את הסביבה, כמה היא גרועה, במקום לראות בהזדמנות, שכל מה שקורה בחוץ הוא הזדמנות, אם לקחתי אחריות אישית, לייצר מוצרים שהם מוצרים פנימיים ולא מוצרים חיצוניים, כי אין לנו סיכוי לייצר מוצרים חיצוניים. אין לנו סיכוי. החיצוניות היא לא שלמה. היא חיצוניות, מלשון חצי. רק הפנימיות היא יכולה להיות דבר שלם. אבל אני משתמש בחיצוניות, היא חומר גלם. בלי חומר גלם אני לא יכול לייצר את המוצר השלם. אז אם אני מתייחס לחיצוניות כחומר גלם, באמת חומר גלם הוא לא שלם. אבל אני לא מאשים את החומר גלם. תארו לכם בן אדם צועק על הקמח, כמה אתה גרוע, אתה לא טעים כעוגה. איזה טיפשות זאת. זה קמח. מה חשבת שקמח הוא טעים? שמכה באוטו זה טעים? שמישהו שצעק עליך זה טעים? או שמישהו אמר לך שאתה בחור יפה זה טעים? לא, זה לא הטעים. הטעים זה אם קיבלת תענוג במוצר הפנימי שרכשת כתוצאה מהמפגש עם המציאות. ואז המציאות כבר לא מפחידה. ישאל אדם, זה הכל טוב ויפה, אבל אם אני לא יודע לייצר מוצרים פנימיים, אני לא יודע, נפגש במציאות, ואני מרגיש שנהיה לי בלגן פנימי, אין לי משהו, אין לי אפשרות להשיג את התוצרים האלה. מצוין, שאלה מצוינת, תודה על השאלה. התשובה היא שאני צריך ללמוד איך לייצר מוצרים. אבל אחד הנקודות החזקות שלי כדי לייצר מוצרים, שדבר ראשון מה שאני צריך לעשות זה לקבל אחריות אישית ולהפסיק להאשים את הסביבה או לפחוד ממנה. ויש עוד דברים. צריך להבין שהיא לטובתי, צריך להבין שבחרתי, אני צריך להתחיל להכיר את עקרונות החיים הנכונים, להתחיל לשאוף אליהם, וכל פעם כשפעלתי, כמו שאמרנו בשבוע שעבר, כל פעם כשפעלתי לקראת זה, לשים לי וי, לשמוח. לשמוח מאוד. למה לשמוח? כי אם הוספתי עוד טיפה לבריכה, מיליתי את הבריכה עוד. ואם לא, פשוט לא מיליתי את הבריכה. אז אם אני, כל פעם התקדמתי. ואם עוד פעם אומרים לי, תפתח את הברז, אז אני עוד פעם סובל? עוד פעם נתנו לי מכה באוטו. לא יודע מה קורה פה. חניתי ברחוב אחר, בעיר אחרת. עוד פעם נתנו לי מכה לאוטו. מה, מישהו עושה לי בכוונה? כן. הקדוש ברוך הוא עושה לך בכוונה. יש לו כוונה לקדוש ברוך הוא. שאתה תמשיך לעבוד. למה דווקא אני? כי זה העבודה שלך. אתה אינסטלטור, הוא חשמלאי. לך נותנים עבודות אינסטלטור. למה לי לא נותנים עבודות בחשמל? אתה לא שומע? אתה אינסטלטור. אתה צריך לעשות את העבודה הזאת. כל אחד צריך לעשות את העבודה בדיוק לפי האתגרים שנתנו לו, אבל לייצר מוצר פנימי. הדרך הזאת מעבירה אותנו לחיים פנימיים ולא לחיים חיצוניים. שרה, אמנו. מה שונה מותה של שרה שהחיים שלה מוזכרים לפני מותה, ממותן של שאר נשות התורה? ומה היא קריית ארבע, שהיא חברון בפנימיות? שרה היא גופו של אברהם אבינו. האישה כגופו של האיש. כך אומר הזוהר. אברהם הוא מבחינת הנשמה, שרה היא מבחינת הגוף. שרה היא החומר, היא זו שמוציאה מהכוח אל הפועל את הנשמה. כאשר מתה שרה, אי אפשר, לכאורה, התבטלה האפשרות להוציא מהכוח אל הפועל את מידת החסד בעולם.
יצחק פועל אחרת לגמרי מאברהם. שואלים המפרשים, לאן נעלמו כל אלה שהם החזירו בתשובה? הרי הם עשו נפשות אברהם ושרה בחרן. כל הנפש אשר עשו בחרן. אברהם החזיר בתשובה את האנשים, שרה את האנשים, והיה שם עבודת השם גדולה מאוד. היו הרבה אנשים שהלכו אחרי אברהם ויצחק, אחרי אברהם, סליחה. לאן הם נעלמו? למה נשאר רק יצחק? יצחק נהיה הרבי, אחרי אברהם. נהיה אדמו"ר. באו, אמרו, אנחנו לא מקבלים אותך. מה זאת אומרת? אבי מינה אותי. ויצחק קרא לך זרע. הם לא קיבלו אותו. למה? אמרו לו, הדרך שלך היא דרך שונה מאברהם אבינו. אמר להם, אבל גם אם הדרך שלי שונה, הרי צריך להישמע לרבי. זאת העבודה שאני נותן לכם. הייתה עבודה אחת, עכשיו יש עבודה אחרת. ואחר כך תבוא עוד עבודה. גם הבן שלי ייתן לכם עבודה. יכול להיות שתהיה עבודה שונה. כי כל אחד יש לו צד אחר של עבודה שהוא הביא לעולם. לא צריך להיות זה כמו זה. סופר על הארי הקדוש שהוא עבד יותר דרך צד המחשבה, השכל, והבעל שם טוב, עבד דרך הלב. נותן בעל הסולם משל, זה כמו מי שטובע בנהר. לפעמים אפשר להציל אותו דרך הלב, שהגוף שלו עדיין קצת בחוץ, לפעמים הוא טובע עד כדי כך, שצריך להוציא אותו מהראש. לפי התביעה של האדם, ככה בסוג העבודה, לפי המקום שבו האנושות נמצאת, לפי זה בא התיקון. אחרי התיקון שאברהם אבינו עשה בעולם, בא יצחק לעשות את התיקון של קו השמאל. יצחק הוא קו שמאל. לא קיבלו את התיקון שלו, לכן כל החסידים שהיו ירדו. לא נשארו חסידים. אבל יצחק לא פחד. הוא חפר את הבארות. נראה את זה אולי בשבוע הבא. חפר את הבארות של אברהם, עד שמצא את הבאר הנכונה, שממנה אפשר להשקות את העדרים. כאשר, כך מספר המדרש, כאשר שמע שרה על עקדת יצחק, בא השטן וסיפר לה, אז פרחה נשמתה. רוב המפרשים מספרים על שמע את הדבר הכל כך קשה, לא יכלה לעמוד בזה. אפשר להבין מהדברים, קיבלה התקף לב ומתה. מתוך דאבת הלב, לקחו את בנה, את יחידה, מצב נפשי טעון, כל כך ציפתה לבו, 90 שנה ציפתה לבו. אברהם בגיל 100 מוליד אותו. עכשיו מספרים לה, שלחו להרקוד איתו, הראה לה תמונה, השטן, שעוקדים אותו. אומר הזוהר הקדוש, ששרה לא מתה על ידי המלאך המוות, כמו רוב בני אדם. לאחר ששמע על עקדת יצחק, הבינה שמה שצריך לשלוט עתה בעולם, זה תיקון השמאל. היא הבינה, לא כמו אותם חסידים שאמרו, טוב, שינו לי את העבודה, זה לא עבודה נכונה. היא הבינה שצריכה להיות השליטה של קו שמאל בעולם. היא הולידה את יצחק. היא פחדה בהתחלה, כשהיא הולידה את יצחק. למה היא פחדה? כי אמרה, אני שרה, שרה בזה מלשון שררה, היא קו שמאל. אבל היא באה לבטא את אברהם שהוא מידת החסד, היא השלימה אותו. והיא מולידה את יצחק ומספרים לה שיוולד לבן, היא מבינה שהיא צחקה באוהל, היא הסתכלה בנפשה פנימה, כששמעה את הבשורה, היא ראתה מה המוצר הפנימי שאני הולכת לייצר, ראתה שזה יצחק, יצחק זה קו שמאל, לא נצחוק, משהו מקוטע, שהשמאל זה צד הבריאה, היא ידעה שצריך לבנות את קו שמאל, היא לקחה שפחה, שקוראים לה הגר, הגר בגימטריה 208, גם יצחק בגימטריה 208, אבל יצחק עוד לא בא למצב שהוא יכול להיות שלם. כי הוא שמאל בלי ימין לא יכול להיות שלמים. אלה תולדות יצחק, אברהם הוליד את יצחק, נלמד בפרשת תולדות, שיצחק שבא מאברהם דווקא מהחסד, אז הוא שמאל אמיתי.
כל חייה הייתה דואגת. מתי יהיה תיקון השמאל בעולם? מה זה תיקון השמאל? תיקון השמאל שאני יודע להשתמש בחיצוניות לצורך הנקודה הפנימית. תיקון השמאל שאני יודע להשתמש בהשתוקקות העצמית שלי לצורך הנקודה הפנימית, כי החיצוניות מבטאת ההשתוקקות העצמית שלי. ורוב בני אדם לא יודעים. כדי להרגיש את השמאל, אדם צריך להיות נסוג מהטוב והחסד שמקבל מלמעלה. לא רוצה להיכנס יותר מדי לענייני קבלה, אבל יצחק אבינו, העקידה הייתה כשהוא היה בגיל 37 זה נקרא לז. לז זה אותיות המילוי של פרצוף סג. סג זה י' כ' ו' כ' במילוי י' דין וו' באלף, שזה סג, 63. כשמורידים רק את שם הוויה, זה המילוי. המילוי מראה תמיד על צד האוביות, צד הגוף. מה שמוציא מהכוח אל הפועל, את אותו סג, זה משהו נסוג, הוא יכול לבטא את מידת השפע. ודינים כתוב מתאר אין מינה ממדרגת הבינה. טוב, נעזוב את זה בצד. אני אחזור לעניין יותר של השקפה. יצחק, בלי שהוא משתלב בעקדה עם קו ימין, עם אברהם, לא יכול לבטא את השמאל בעולם. אם אני רואה את החיצוניות שעומדת בפני עצמה, אז אני לא יכול לפעול אותה. אבל החיצוניות היא רק אמצעי לבטא את הפנימיות. אם יצחק נעקד, זאת אומרת, אני מוכן לעקוד את השמאל ולהגיד, השמאל הוא לא העניין, אלא אם השמאל אני משתמש, אז אני יכול לראות מה מפריע לי בחיים. זוכרים את חוק העיל? כשאני עוקד את השמאל, אז אני יכול לראות את העיל נאחז בסבך בקרניו, אני רואה מה מסבך אותי בחיים. מה מסבך אותי בחיים? לא שאני רוצה. זה שאני רוצה ומשתוקק לא מסבך אותי בחיים. מה מסבך אותי בחיים? כן, קרן? איך אני מתייחס לזה? מה מסבך אותי בחיים? איך אני באמת לוקח את החומר גלם הזה ועושה ממנו משהו... לא, זה לא מה שמסבך אותי. את יכולה להגיד את ההתייחסות שמסבכת אותי. ההתייחסות הלא נכונה? איזה? זו השאלה. שקל, שקל. אולי. הפרטיות, הגאווה שלי, הרצון הפרטי שלי. אוקיי. אז היא אומרת, הפרטיות. במה מתבטאת הפרטיות? בזה שראיתי את החיצוניות כמוצר מוגמר. החיצוניות מבטאת הפרטיות שלי. כשאני אומר, זה צריך לעשות לי טוב, כשאני רואה את זה, זה המשקפיים מוצר מוגמר, אני רוצה את הפרטיות שלי. כשאני אומר, זה חומר גלם לייצר משהו פנימי, אז אני משתמש בחיצוניות בצורה נכונה. מתי אני יכול לעשות את זה? החסד הוא הפנימיות. הבריאה היא חיצוניות, זה קו שמאל. כשאני יכול לחוף את הקו שמאל לימין, אני יכול לעקוד את הרצון העצמי, את הפרטיות שלי, כדי לייצר את המוצר הפנימי, אז הכוח הזה של העקדה של השמאל, הוא מאפשר להשתמש בשמאל. זה גם נקרא כוח של מסך. אם אין לי את המסך הזה, את היכולת לנהל את המפגש שלי עם החיצוניות, אז החיצוניות שלי היא פגומה. אז מה אני צריך להשיג? את היכולת לנהל אותה. איך? מה היכולת לנהל את החיצוניות? להיות יכול לא לעשות עניין מהפרטיות שלי. זה התורף של כל העניין. אם אתה לא עושה עניין מעצמך, אז מה זה משנה מה אתה רוצה? אבל אני מאוד מאוד רוצה את זה, מאז שאני קטן אני רוצה את זה. תפסיק לעשות עניין מעצמך, אז לא תקבל. אז מה יהיה? תבנה משהו פנימי. לפי מה? לפי הערכים. יש לך ערך להיות אדם שלב? יש לך ערך להיות אדם חברתי? כן, אבל יפגיעו בי. אז שיפגיעו בך, אז מה? למה אתה עושה כזה עניין מעצמך? איך האנשים שיש להם ערך ללכת לצבא להילחם? היו נלחמים אחד בשני מי יצא לפשיטות או לא יצא. מה, אתה רוצה למות? אבל כשיש אידיאל, אז אנשים נלחמים עליו. שומע הצהרה, שאברהם הולך לעקוד את יצחק. היא ראתה ברוח קודשה שהולך להיות תיקון השמאל.
ברגע שהשמאל מתקלל עם הימין, היא ראתה ברוח קודשה את העקדה, אמרה, זהו, גמרתי את התפקיד שלי פה. גמרתי את התפקיד, אני יכולה למות מוות של חיים. זה המוות של שרה. הגיע התפקיד שלה לגמר תיקונו כמחנכת. היא סיימה את התפקיד. ההיפרדות שלה לא היה מחמת כישלון חס ושלום, אלא דווקא מחמת גדלותה. הצורה של המוות של שרה הייתה מיטת נשיקה. מה זה מיטת נשיקה? שנושקת לכיסא הכבוד. זה שכתוב שהיא מתה בקריית ארבע ולא בנחש. קריית ארבע היא חברון כתוב, שהיא מחברת. שם, בהתחברות הזאת לא שולט מלאך המוות. איך נכון למות? שאלה גדולה. איך נכון למות? אז אנחנו אומרים, שיש רבים מהאנשים שחיים, והחיים שלהם, אבל להבין את הדברים נכון, כן, לא לקחת את זה למקום קיצוני, או נגיד זה בצורה חיובית, יותר טוב. יש רבים שהם לא מספיק, זה כמו שיש להם מכונה שיכולה לייצר 1,000 מוצרים בשעה, ומייצרים מוצר אחד בחודשיים. למה קנית? למה קיבלת מכונה כל כך עצומה? מי שלא חי בצורה נכונה, גם המוות שלו הוא בצורה לא נכונה. אדם מייחס חשיבות מאוד רבה למוות. הוא צריך להפוך את המוות, צריך להפוך את המוות לחג. כאשר לא יהיה לנו יותר מציאות גשמית, זה יהיה חג גדול מאוד. כאשר צדיק נפטר, אנחנו עושים הילולה. למה? כי זה חג לנו, אנחנו יודעים שהתקן דבר גדול בעולם. המוות הנכון הוא כשיש לך מטרה ויורש, כשיש לך נכסים שיכולו לרשת אותך. אדם רוצה את המוות בזמן הנכון כאשר הוא יכול להעניק משהו לעולם. כשבאת להעניק משהו לעולם וגמרת לקיים אותו, אתה לא צריך להיות שם יותר. אתם מכירים את זה שבן אדם מדבר איתכם, אמר לכם כל מה שהוא רוצה לומר, גמרתם את הפגישה והוא נתקע לך במקום. זהו, גמרנו, לך, לך. נגמרה הפגישה. נגמר היחד. אתה שואל בן אדם, מה שעה? אומר לך, השעה עכשיו 8:24. 8:24. 8:24. 8:24. די, לך, תמות מהשאלה הזאת כבר. זהו, היא מתה, גמרנו. עשית את הדבר הנכון, גמרנו. אבל אם עוד לא ענית לי, תחיה עד שתענה לי. צריכים לדעת למות, לעזוב בזמן הנכון. אבל אם עשית את הדבר, אם לא עשית את הדבר, אתה הופך להיות מטרד. החיים הופכים להיות מטרד לבני אדם שמפסיקים לייצר. צריך להיות לנו יראת כבוד בפני המטרות שלנו והירושה שאנחנו רוצים להנחיל לעולם. לבוא לעשות את התפקיד שלנו. כאשר אנחנו מאתרים, שמים כתרים לחיים הנפסדים שרדופים רק אחרי הנקודה החיצונית ולא משאירים לנו יורש, לא צריך את החיים האלה. הם חיים לא ראויים. למה אדם כל כך סוגד להם? כן. איך אנחנו יודעים מהו הדבר שאנחנו צריכים לעשות? יש הרבה דברים שאנחנו מרגישים שצריך לעשות כדי להיות טוב יותר ומועיל יותר בעולם. כן. איך אנחנו יודעים מה צריך לעשות? אז קודם כל אנחנו צריכים ללמוד שצריכים לעשות משהו, להשאיר לעולם, לא דבר חיצוני, דבר פנימי. שבאנו לעשות תיקון. איך אנחנו יודעים? או לפי מה שקשה לנו, לפי מה שמאתגרים אותנו, לפי מה שאנחנו טובים בו. צריכים לבדוק.
כשמשהו מאתגר אותנו ואנחנו בורחים ממנו, אז אנחנו חוטאים לאמת. זה מה שמאתגר אותנו, אל תברח ממנו. פה שהוא חסר שיניים לא זכאי למאכלים שהם קשים, אולי בכלל לא למאכלים. צריכים לתת לו את האוכל באינפוזיה, וזה לא עוזר, זה רק מקיים אותו בחיים. כאשר הפרי בשל על העץ, צריך לקטוף אותו. יש פירות שלעולם לא נהיים מתוקים על העץ, ויש כאלה שנרכבים על העץ. מה מחזיק את הפרי על העץ? למה אתה מחזיק את הפרי ואתה לא קוטף אותו ולא נותן אותו לעולם? למה אתה לא בא להתמודד עם העולם כדי לתת את הפרי הזה שאתה מייצר? את הפירות המשניים? מה התשובה? פחדנות. הפחדנות מחזיקה את הפרי בענף. ואתה צריך להפסיק. המוות בזמן הנכון, המוות, היכולת לעזוב את הדבר, אנחנו רואים את זה בחוכמת הקבלה, שצריכים להתקדם ממדרגה למדרגה, צריכים לוותר על המדרגה הקודמת. המדרגה החדשה, אפילו שהיא יותר קטנה מהמדרגה הקודמת, היא דבר נפלא. מוות זה גם כמו שינה. כאשר אדם הולך לישון, זה דבר רע? האם צריך לחשוב ששינה זה דבר רע? כאשר אדם ישן, נפשו עולה למעלה, והוא עולה למלאכים עליונים, עולה לישיבה של מעלה. אבל זה תלוי מה הוא עשה ביום, תלוי עם איזה פירות הוא בא. אם הוא בא עם פירות ברושים, אז כל מה שהוא עולה למעלה, אין לו מה לעשות איתו. יותר מזה, זורקים אותו. הוא יושב במקום הריקבון והרפש, ומזה הוא מקבל את תוצאות חיים שלו. ואז הוא מתעורר לגלגול הבא או לבוקר הבא עם קושי. אבל נותנים לו עוד הזדמנות. תבנה עכשיו את הפירות הראויים. איך בונים את הפירות הראויים? איך בונים? תזכירו לי. כן, ראות? אני חושבת שמייצרים איזושהי מערכת של ערכים ועובדים כלפי זה, ומפעילים את הצד הבוחר שבי ומיישמים את כל המערך הזה שהרב תיאר. כן, עושים מה שהרב אמר, אבל צריך לבחור בזה. רק המילה הזאת חסרה בכל מה שאמרת, לבחור בזה. לקבל אחריות אישית על זה. למה זה חסר לנו כל הזמן? אחרת אנחנו נאשים את העולם, אם נרצה או לא נרצה, גם אם לא נתכוון נאשים את העולם. כמה יופי יש כשהולכים יחד, וכל אחד מהצדדים בוחר בזה, ולא מאשים את השני כשמשהו לא בסדר. כמה התרוממות רוח יש לאדם, למפגש שלו עם המציאות, אם הוא יודע שהוא בחר בחיים האלה. המוות, הנכון נתון לשלמים. יש מוות גם מתוך כסיסה כואבת. זה מוות של רשעים. אני לא מדבר על דברים גשמיים. אני מדבר על ביום-יום שלנו. איך אתה הולך לישון? אחרי שאתה מסופק ממה שעשית במשך היום, או שאתה הולך לישון כי נפלת למיטה ואין לך יותר כוח. כי נמאס לך מהיום. בבוקר תאמר מי ייתן לילה, ובלילה תאמר מי ייתן בוקר. כשאדם רוצה למות מתוך גדלות, הוא צריך להבין את סוד המוות. מוות בגשמיות זה איבוד הרצון, או איבוד הערה של אותו רצון. וכשאין לי גם הערה לרצון עצמו, אני לא מרגיש שאני רוצה, אני מת. אדם צריך בחיים האלה למות מתוך התפיסות הגשמיות שלו, למות מתוך התפיסה כשהוא גדול. הגיע לגיל 13, צריך למות מתוך התפיסה
שהחיצוניות, דיינו הרצון העצמי שלו, הוא יהיה הדבר. יש באדם שני שלבים. שלב אחד, שהוא צריך לתפוס חזק את הרצון שלו. בצורה חזקה. עד גיל 13 מלמדים את האדם את כל הרצונות, גם זה בעל מנת לקבל הכי גדולים שלו, כדי שיהיה בו רצון חזק. ככה מגדלים את האדם, ככה הוא נהיה אדם גדול. אבל שלא תלך לשלילה, אתה צריך למות מזה ולחיות מחדש. המוות במקום הזה זה כמו ביום הכיפורים, שאני מוכן לוותר על כל החיצוניות הזאת, שאני מוכן לעקוד את יצחק. ככה מתים נכון. המוות האמיתי הוא לוותר על הפרטיות שלי, כמו שאמרה קודם בר יעל. הפרטיות מבטאת את התפיסה החיצונית שלי, את התפיסה הגשמית שלי. יש מי שמאבד את הרצון הגשמי שלו, באמת לא אכפת לי מהגשמיות, אבל למה הוא מאבד אותו? כי אין לו יכולת לממש אותו. באמת כל החיים ניסיתי להיות עשיר, בסוף ראיתי, הגעתי גיל 40-50, אני כבר לא עשיר, עזוב, אז אני כבר לא מתייאש. רציתי זוגיות טובה, אבל כבר אין לי זוגיות טובה, אני מתייאש מזה. רציתי להיות ספורטאי טוב, אבל אני כבר לא יהיה מקום ראשון, רציתי להיות כדורגלן כמו רונלדו, כמו מסי, כמו מסי, אני לא יהיה כבר טוב, אז אני אוותר על זה. כשאדם מזוהה עם הגוף הגשמי, עם הרגש של זמן, תנועה במקום, אז מה הוא מבקש? כאשר חייו של האדם, כשאדם מזדקן, חיים שלו הולכים וכמלים. הגשמיות, היופי החיצוני, התנועה החיצונית, זה חייו. אז הוא מזדקן. ככה זה כשאדם מזדהה עם הגוף הגשמי. המודעות שלו היא שזקן זה דבר רע. ברוחניות, אומר הזוהר הקדוש, זקן זה נוטריקון, זה קנה חוכמה. זה גאווה להגיד אני זקן. בצד הזה. אדם מתבייש לפעמים להיראות בחוץ, אין לו את האותנטיות המספיקה להגיד, אני בדרך, באתי לעבוד. אבל אתה נראה לא טוב. זה נכון, אני בבגדי עבודה. כל הלבוש שלנו פה בעולם הזה זה לבושי אור, עם עין, ולא לבושי אור. כמו שיהיה לנו בגמר תיקון בעזרת השם, שנוריד את הבגדים הצועים, שצועים זה מלשון צא, צא ואל תבוא, ככה אמרו ליהושע. את הבגדים הצועים זה הבגדים של התפיסה החיצונית שלי. אתם יודעים כמה זמן לוקח לאדם, כמה הוא מתחנן, כמה הנשמה מתחננת, אחרי שהיא עולה למעלה, תקברו אותי מהר. אני רוצה שהגוף הגשמי ירכב מהר באפר. למה את רוצה כל כך מהר? כדי להתפטר מהקשר שלה לתפיסה הגשמית הזאת. חוץ מעצם הלוז. אדם צריך לחיות בתור זה שהוא מקדש את הנקודה הפנימית של החיים שלו. ואז כשהוא מת, הוא מת בזמן הנכון. שרה רצתה למות בזמן הזה. שרה שבתוכנו רצה למות כי יש כבר את יצחק שבא לעשות את העבודה. בהתחלה היא עשתה את העבודה מתוך שלא לשמה. מה היה מתוך שלא לשמה? איך קוראים לה שלא לשמה בסיפור? הגר, נכון, שקל. הגר. הגר, גימטריה 208, סימן רק, סימן, פרפראות. גם יצחק 208, אבל הוא של קדושה. היא לא רוצה שהוא ילמד עבודה זרה מישמעאל. היא מגרשת את בן העמה. אסור ששפחה תירש גבירתה. אבל אם אין לי ברירה, אז אני עובד דרך החיצוניות. אני עובד דרך השפחה. כשלא היה לה ברירה, היא עבדה דרך שפחה, אולי ממנה יבנה. אפילו על האולי, היא הייתה מוכנה לתת את השפחה שלה לבעלה. למה? כי ממנה יבנה. היא נבנתה ממנה? כן. היא נבנתה ממנה. ממנה היא נמנתה. איך? זה סיפור ארוך. לא ניכנס לזה עכשיו, אבל הלידה של ישמעאל נתן את האפשרות להוליד גם את יצחק אחר כך. זה לא סתם בא ישמעאל לעולם. מתה בארץ כנען שרה, בכניעה לאמת.
כשהוא מתחבר עם מידת החסד, היא גמרה את התיקון שלה. כן, רעות. צריך לשאול האחריות אל המקום המשותף. זאת אומרת, נשמע שאם כל צד ייקח את המקום שלו כאחראי, אני שואלת איפה המקום המשותף, איפה היחד מטפל או... זאת אומרת, אנחנו יודעים שהכלל הוא זה שנותן לפרטים. אז איפה האחריות הזאת, איך היא מתבטאת? כי זה נשמע שכל צד לעצמו צריך לבצע איזושהי אחריות ולא... לא מעצמו, לא במקום המשותף. רואים? זה ראובן, זו דינה, זו צילה, החליפה את השם. ראובן וצילה. המקום הזה הוא אני המשותף. זה המקום הזה. אני הזה, זה הפרטיות. האם הפרטיות הזאת באה לאני המשותף או לא? כשאני מרגיש את האני המשותף בתור ראובן, ואני פועל לאני המשותף, ואני לוקח את האחריות שלי לאני המשותף, מילאתי את הבריכה. ככל שאני חש יותר חזק את העני המשותף, חי אותו יותר, מחשיב אותו יותר, אוהב אותו יותר, כוסף אליו יותר, לא בשביל הפרטיות שלי, אלא זה הנקודה הפנימית שלי, זאת הנשמה שלי. הנשמה שלי רוצה להתחבר, הנשמה שלי רוצה יחד. אבל כשאנחנו רוצים את היחד רק כדי שאני אקבל לפרטיות שלי, אז אני מדבר כל הזמן על עצמי, מה אני רוצה. אבל אם אני חי לעני המשותף, זה אני. המקום המשותף זה אני, זה לא מישהו אחר. זה העני האמיתי שלי. וכשאני פועל לעני המשותף, זה נקרא לעשות עבודה פנימית. לכן אחד הדברים שאנחנו מכוונים אליהם, שאני מרגיש את השני, שאני מרגיש את היחד, ושם אני פועל, למקום הכלל. מקום של עני המשותף זה הכלל. כשאני בונה את הכלל, אז לי צריכה להיות אחרות שיש את הכלל, אני לא יכול להכריח את הצד השני לבוא לכלל. איך אני, מה עושה את התנועה הזאת מפה לפה? מה עושה את התנועה הזאת? מה עושה את התנועה הזאת? שקל. בחירה, לא? הבחירה של... כבר 10 שקלים. מה? עצם זה שאני בוחרת. בחירה. בחירה. בחירה, נכון. אז למה אנשים לא בוחרים? הם פוחדים מאחריות אישית. מה הם אומרים? טוב. מה שהרב אמר ככה עשיתי. אז מה? אתה לקחת את האחריות לעשות מה שהרב אמר. אתה לקחת את האחריות לקבל תורה. אומר, למה הם? הם לא קיבלו אחריות. למה הם לא שומרים שבת, לא עושים להם כלום? אני לא שומר שבת, סוקלים אותי באבנים. כי בחרת לשמור שבת. אבל הקדוש ברוך הוא אמר לי, נכון, אבל בחרת בזה. אל תבחר. אם לא הייתי בוחר, מה היה קורה? היית מת. היו הורגים אותך, כי לא לבחור בתורה זה מוות. אז אין לי ברירה, יש לך ברירה. תמות. אל תבחר ביחד, תבחר בפרטיות. כן. יש לי באמת אפשרות שלא לבחור. היא, זאת אומרת, נעשתה בחירה ראשונית של בחירה ביתר דבקות, והיא עליי. זאת אומרת, אני לא יכולה לשנות את המקום הזה. את יכולה להתחבר אליה. כמו ששאלה קודם שירל. היא אומרת, בחרתי ביתר דבקות בהתחלה. מה עכשיו יקרה? אם אני לא אבחר, יהיה לי רע. אם אני לא אבחר לרדת במדרגות ואני אקפוץ מהחלון, יהיה לי רע. הוא אומר, מה אני השם שיש את כוח המשיכה? אני השם שיש את כוח המשיכה? אתה לא השם.
אבל אתה רוצה לחיות? תירד במדרגות. הוא אומר, אבל אין לי ברירה. זה שאין ברירה, זה לא אומר שאתה לא יכול לבחור. גם אם אין לך ברירה, וכבר הייתה בחירה ויתר דבקות, ורצון בעליון הוא חוק מחויב בתחתון, זה לא אומר שאתה לא יכול לבחור בזה. תקבל אחריות אישית על זה. מרבים אני לא אקבל אחריות אישית. אז אתה לא תהיה שותף. אז אתה אשים. אתה תבוא לקדוש ברוך הוא, למה עשית כזה דבר? למה יש כוח משיכה? למה לא עשית אותי ציפור? הכל בגלל הקדוש ברוך הוא שלא עשה אותי ציפור. אם עשה אותי ציפור, לא הייתי מתרסק. כן. מי בחר ביתר דבקות? המלכות או אני? אותו דבר. המלכות זה אני. זאת אומרת, אני הייתי שם, בעצם אני בחרתי ביתר דבקות במציאות הזאת. היית שם, אבל בעצם. כפרט בתוך כלל, אז לא הרגשת את עצמך, כי היית פרט כחלק מכלל שעוד לא קנה את הפרטיות שלו. היית בתוך התמונה. כן. קחו את הפאזל, פירקו אותו. עכשיו אתה חלק מהפאזל הזה, אבל עשו פה דבר נפלא. עשו אותך גם ככלל שלך עצמך, ונתנו לך את האפשרות בחירה. כל מי שיש לו אפשרות בחירה, הוא נהיה כלל. אבל הוא כלל שהוא גם פרט כחלק מכלל יותר גדול. אם אין לו בחירה, אז הוא נשאר פרט. ואני צריך לקחת אותו ככלל. כל החיצוניות, הדומם צומח חי, הם רק פרטים. אין להם כלל, כי אין להם בחירה. רק מי שיש לו בחירה, הוא כלל. ואז הוא יכול לבחור לבוא לכלל. אוקיי, השאלה, אבל אם אני בחרתי בזה, כפרט בתוך הכלל, אוקיי. האם אני בחרתי את זה? אולי אני תגיד משהו אחר, הייתי שותף לבחירה הזאת. שותף לבחירה, ודאי, כן, אוקיי. סליחה. אז היא שורה עליך. שורה אני מבין. למשל, אם הרגליים קפצו מהחלון, יכול להיות שהראש גם ייפגע. הוא אומר, אני לא קפצתי, הרגליים קפצו. כן, אבל אתה היית חלק מהכלל. היד גם אומרת, אני באמת, באמת לא עשיתי כלום. כן, אבל אתה חלק מהכלל. אתה חלק מהכלל ביתר בחירה ביתר בחירות? זאת אומרת, הכלל בעצם, היה בחירה מצד הכלל, ואני כפרט בעצם, ממילא הסכמתי, כי אני חלק מהכלל הזה. לא ידעת שהסכמת, אבל ההסכמה שורה עליך. עכשיו אתה מחויב לה, כי היית חלק מהכלל. עכשיו אתה חלק מהכלל. עכשיו יש לך שתי אפשרויות. או לקפוץ מהחלון, או לבחור להיות, לשמור שבת, או להגיד, אני לא בוחר בזה, כל אחד והבחירה שלו. אתה יכול לא לבחור, אבל היא שורה עליך כבר. זאת אומרת, יש חוקים כבר בעולם. אני לא יכול להתנגד לחוקים. אני מבין לך לחלוטין, עוד קצת נושך לשמאל, בכל אופן, לא שאלו אותי, זאת אומרת, אם היו שואלים אותי, ודאי שאף אחד פה שואל אותי באופן פרטי. אני, כחלקיק של נשמה כרגע, או נשמה לא... כפרט. היית, עוד פעם אני אגיד, אבל פעם אחרונה. פעם אחרונה אני אומר. היית פרט בתוך כלל, לא היית לך מודעות, לא היה את מי לשאול. לכן, אין לך לכאורה אחריות אישית, אבל עכשיו יש לך אחריות אישית כשאתה מבין שזה כבר חוק. החוק שורה עליך, כי היית פרט ש... חלק מהכלל הזה. אני רוצה לסכם. קודם כל, כל יום לרשום דבר אחד חדש שהשתמשתי בגשמיות בשביל להעצים את הנקודה הפנימית הרוחנית שלי. כל יום דבר אחד. תעשו אולי קבוצות, חברה לחברה, חבר לחבר. דבר אחד. ואם לא תצליח, זה לא נורא. אפילו דבר אחד תיקח, אתה תתחיל לראות מה זה בנפש לעשות כזאת עבודה. אפילו רק תגיד, אני עובד בשביל זה, זה גם יתחיל לעשות משהו. כדי שתבין את הרעיון. אז הספקתי קצת לדבר, לא ממש על הכל. לא דיברנו על מערת המכפלה, איך בונים את היחס של המכפלה הזאת בין פנים לחוץ, מה זה מכפלה. האם אני צריך לבדוק הכל מחוץ לי או הכל בפנימיותי, ונראה שהמקום של האמצע זה הדבר האמיתי.
והאמת היא מזוג של בית ההפוך, אם זה נקרא מערת המכפלה, מה זה כסף עובר לסוחר, טוב. לא דיברנו על הכל, אבל נסכם. אז הדבר העיקרי שרצינו ללמוד היום, זה מה זה לחיות נכון כדי למות נכון. להבין את היחס בין חיים למוות. היחס בין חיים למוות צריכים להתנהל כך, שמוות הוא לא דבר רע. אם חייתי בצורה נכונה, אז המוות, כמו של צדיקים, הופך להיות הילולה. וכשאנחנו מדברים בגוף אחד, אם חייתי את אותו מקרה, את אותו שיעור, את אותו מפגש עם החיים בצורה נכונה, אז לא יהיה לי קשה להיפרד מהמקרה, אלא אני אלך ויהיה לי חשק עצום להוריש את המקרה הזה לעוד הרבה פרטים בתוכי, אני אצא ללכת לפעול את זה. כשיצאתי משיעור זה כמו מוות, אבל זה מוות טוב, כי לקחתי פה רכוש עצום. אם בניתי משהו פנימי, אז מתחיל להיות לי חשק את הפרי הזה לבטא מתוכי. זה מוות נכון. כשאדם יגיע לגמר התיקונו והוא ירגיש, כמו שאמר רבי, אפילו באצבע הקטנה לא נהניתי מהעולם הזה. מה זה מהעולם הזה? מהנקודה החיצונית אלא נהניתי מהנקודה הפנימית? אז הוא יוכל למות בשיבה טובה. הוא יהיה נקרא בא בימים, שכל יום, הזוהר הקדוש, כל יום היה אצלו יום שהוא ניצל אותו באופן הראוי לחיות נכון. כשאתה חי נכון במשך היום, אתה ישן על מיטתך בצורה שלמה, ו-60 גיבורים סביב למיטתך, עם חרבם על ירחם ושומרים עליך. לכן אדם צריך ללמוד לחיות נכון. הדגשנו מהם החיים הנכונים. ואמרנו שהחיים הנכונים זה האפשרות לראות את החיצוניות כחומר גלם ולהפוך אותה למוצר שהוא מוצר פנימי. ושם, במוצר הפנימי, זה הפרי שבו אותו אתה מייצר. אם לא, ואתה חי רק חיים חיצוניים, אז החיים שלך הם מוות. כי החיצוניות, הטבע שלה הוא טבע של מוות. ראינו ביצחק שבעקדה הדבר העצום שקרה, ששרה גמרה את תיקונה, כי התפקיד שלה היה להביא לעולם את קו שמאל שנקרא יצחק. במקום הגר, ששניהם גימטריה 208, גם הגר וגם יצחק, ולהביא אותו להכשרה שלו, שהשמאל הזה יפעל בצורה הנכונה, וזה קרה על ידי העקדה. לכן היא מתה בזמן הנכון, ולכן זה נקרא חיי שרה. כי במותה היא חיה בצורה מלאה, וזו הילולה גדולה ביום הזה, שהיא נפטרה מן העולם, כי היא גמרה את תיקונה. כך אדם צריך לראות בכל מקרה ומקרה, אם הוא יחיה אותו נכון, הוא ישמח גם בגמר שלו, וגם בעת הביצוע שלו, וגם בכניסה אליו. אפשר לחיות מתוך שמחה גדולה. אני מבין שמכיוון שאנחנו לא חיים לגמרי נכון, אז הפרידות הן קשות לנו, ואנחנו משתהים במקום הזה, שאנחנו רוצים עוד ועוד. אבל אם אתה חי לא נכון, אז עדיף לבוא למקרה הזה כמו בספירלה, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, עד שלאט לאט אתה בונה את החיים הנכונים, כדי שבעזרת השם נוכל גם למות נכון. תודה רבה.